אורך החיים של הקמבודים. כמו בכל מדינה, בקמבודיה יש 3 סוגים של אנשים. יש את העשירים, יש את העניים ויש את אלה באמצע. או יותר נכון, מעמד הביניים. אבל בקמבודיה יש בעיקר עניים. את העשירים לא ממש פגשתי, אבל ראיתי אותם נוסעים במכוניות מאוד מפוארות. לנד רובר, רולס רויס, פורש ועוד. וקונים במולים שהמחירים בהם הם ממש כמו בארץ. את מעמד הביניים פגשנו בעיקר בערים ובעיירות. מעמד הביניים לרוב גר בבתים ברוחב של 4 מטר. למי שגר בקומת הקרקע יש חנות או מסעדה שבערב הופכת לסלון, ובלילה מכנים שם את הטוסטוסים, הדבר הכי יקר בבית. אבל מה שהיה הכי מעניין הם העניים. הכפריים הם עניים, אבל במידה שאפשר לחיות בה. אבל את העניים של העיר שרואים ברחוב, זה כבר קשה לראות. אתה מסתובב בערב ואתה רואה אמא עם 2 ילדים ישנים על סדין קרוע על המדרכה ברחוב. זה נורא, אבל אסור לתת להם כסף, רק אוכל ובגדים או נעליים. הם מבקשים כסף, אבל לא לתת, כי הם לא ממש יודעים איך להשתמש בו בצורה נכונה. אז רק אוכל, בגדים ונעליים. הם הממש עניים. יש גם את הכפריים, שהם נורא נחמדים. הם גרים בבתי עץ או קש, ובבתים האלה יש רק חדר אחד. החדר הזה משמש גם לסלון, גם לחדר שינה וגם למטבח. המטבח הוא לא בדיוק מטבח, אלא סיר גדול שמדליקים מדורה מתחתיו. לנו זה נשמע מוזר, מדורה בתוך הבית, אבל אצלם זה רגיל, כי יש להם מקום מיוחד למדורה, מאבנים. מה שהם אוכלים נמצא בכפר או מסביבו. חזירים, תרנגולות, אורז, פירות, ירקות. לחלקם גם יש אבזים, ברווזים. ושכחתי להגיד, יש להם גם פרות ובפלו. הם אוכלים בצורה מוזרה. בבוקר דייסה עם חזיר או עוף. בצהריים מרק עם חזיר או עוף או נודלס עם חזיר או עוף. ובערב שוב, כמו בצהריים. מה שאומר שהם אוכלים 3 פעמים ביום בשר. בחגים או באירועים מיוחדים הם הולכים לחצר לשחוט את הבפלו ושמים את הראש שלו במקום מרכזי כדי שכולם יראו. ודרך אגב, הנוף שלהם בדרך כלל מהמם. כל כך התלהבנו שהתחלנו לעשות שם פירמידות. ואני מצטערת אם לא שומעים טוב או שאני נשמעת מוזר, כי אני ממש מצוננת.